כן, הגעתי למחאת הנשים החשובה. Don't mess with this pants. כמו שאתה רואה, יש פה נמר. אני בא לי להרביץ רק כדי שתעצרי אותי. כמה נשים הגיעו לכאן? זה אלפים. אז מי נשאר בזרה? אתם רואים צעדת הנשים, אני רואה כנס רשגדיות. איך בצופים? אתם לא זוג? אתה אומר, אתה בונה קשר מות. סליחה שאני אומר, אבל במגזר יש המון אלימות, נכון? כן. אז מה הפתרון? להתגייר. דברים, וינוס, להקות נשים. בסדר. ולהעלות את מאיר איינשטיין סיאן זה בסדר? אתם כאן נלחמות בשם כל הנשים, נכון? בהחלט. גם בשם שרה נתניהו. האם מדובר במפגין הילאב או ברובן עטר פמיניסט? פמיניסטית או? אדר אשור אחרי ניתוח. אבל אתה נראה קצת אלים. אבא שלי רואה לסתונים. אבא שלך זה ג'קי צ'אן. כפר סבא לקום! הלאה כפר סבא! סבא יכול להיות אלים. בוא נשנה לכפר סבתא. הרמת עליה יד? כן. אז למה לא עשית לה גבות על הדרך? אתה יודע, יש פתגם שאומר... אז תמיד לבד. את באמת שוטרת.